apologize the English speakers. I didn't come prepared for English lecture, so I switched to Hebrew. בהרצאה הקצרה של היום אני מתכוון לדבר על השפעות התא הירוק, השפעות אנתרופומטריות, חמצוניות ואינפלמטוריות בקבוצה של אנשים מזדקנים, פעילים גופנית לעומת אנשים לא פעילים גופנית. העבודה בוצעה בהנחיית פרופסור אברהם רזניק, שריכז את עבודת המעבדה, ופרופסור ישי לוי, שאחראי על החלקו הקליני בשדה של המחקר, ופרופסור דרור אייזנבלום שלא נמצא כאן. העבודה הזאת בעצם מבוססת על עבודה קודמת שעשינו, העבודה נעשתה גם באנשים בגיל השלישי, גילאי 60 ומעלה. לקחנו קבוצה של אנשים ונתנו להם לעשות פעילות גופנית לפי סרגל מאמצים, שישה פעמים בשבוע לעשות פעילות גופנית למשך חצי שעה. חלקם קיבלו גם תוספת של תה ירוק, שלוש כוסות ביום, וויטמין E, כמות של 400 יחידות בינלאומיות ליום, לעומת קבוצה שעשתה פעילות גופנית וקיבלה פלסבו. ובלי להרחיב במילים, ראינו בקבוצה שקיבלה את תוספי התזונה, שיפור במשקל הגוף ובהיקפים, היקפי מותניים ויריחיים, שיפור במטאבוליזם הגלוקוז, ירידה בפלזמה פרוטין קרבונית, בעצם סמן אינדיקטיבי להקת חמצון בפלזמה, ועלייה באנזימים, בפעילות של אנזימים נוגדי חמצון, בתאי דם אדומים ובברור. בדקתם גם כל אחד בנפרד? מה זה? בדקתם גם כל אחד בנפרד או רק סילוב של תאי דם? כן, כל אחד מהגורמים בנפרד, זה התוצאות שלהם. לא, התאי והויטמין. לא, במחקר הקודם לא. בגלל זה באמת מביא אותנו למחקר הבא שלנו, המחקר הנוכחי, שרצינו לבודד את ההשפעה של התאי הירוק. ורצינו גם לעשות את ההפרדה הזאת של הפעילות הגופנית, ולקחנו אנשים שחלקם פעילים יותר גופנית, חלקם פעילים פחות גופנית, ובדקנו את האפקט. ראשית, למשך 4 שבועות ביקשנו ממשתתפי המחקר להימנע משתיית תה ירוק, תה רגיל, ולהימנע מצריכה של תוספי תזונה, מוקדי חמצון. אחר מכן ביצענו בדיקות דם, בדיקות רוק ואת סדרת הבדיקות שעשינו, ויצאנו לדרך. האנשים קיבלו טיון שהכיל איזושהי אבקה לבנה, לא מה שאתם חושבים, ולהם נאמר שהם מקבלים אבקה לבנה שמכילה או פלסבו או מיצוי של חומר פעיל של תה ירוק. הם התבקשו לשתות חליטה של המשקל, 4 כוסות ביום של החליטה הזאת. בפועל כלל המשתתפים קיבלו פלסבו בנקודת הזמן הזאת. אחר מכן ביצענו שוב פעם סדרת בדיקות ועברנו לטיפול לשתיית תה ירוק. 12 שבועות של שתיית 4 כוסות תה ירוק ביום, כלומר שאנחנו סיפקנו להם את התה. ההיענות לשתיית המשקאות הייתה באזור 95%. התחלנו עם 43 משתתפים בדרך. בסופו של דבר נשארנו עם 32 משתתפים. רוב המשתתפים פרשו בגלל הדרישה הגדולה של לשתות 4 כוסות ביום של משקה כלשהו או של תה ירוק בהמשך. המחויבות הייתה קשה להם, לא היו תופעות לוואי לניסוי שלנו. אז ככה, כמה מאפיינים כלליים, ואני אעבור על זה בקצרה, של האוכלוסייה שלנו. היו לנו גברים ונשים, יותר נשים מגברים, הגיל הממוצע של הנשים 64, הגיל הממוצע של הגברים היו טיפה יותר מבוגרים, 69. מבחינת BMI, מסת הגוף ביחס לגובה, הגברים היו עם BMI של 30 והנשים 28, כלומר השמנה קלה בגברים ועודף משקל בנשים. בשביל שנוכל לעמוד על ההשוואה של התה הירוק באנשים פעילים ולא פעילים גופנית, אנחנו העברנו להם שאלון פעילות גופנית שמתוקף לגיל השלישי, הוא נקרא PACE, Physical Activity Scale for the Elderly, שבשאלון הזה אנחנו בעצם שואלים אותם על מידת הפעילות הגופנית שהם ביצעו בשבוע הקודם, והשאלון הזה כולל פעילות פנאי, פעילות בעבודה, פעילות ביומיום וכן הלאה. הם מקבלים ציון שמשקלל את כל הפעילויות האלה, ובהתאם לציון הזה חילקנו אותם לחציון פעילות גבוה וחציון פעילות נמוך, ובהתאם לכך עשינו את האנליזה בהמשך. אזור קיבוץ בית השיטה, בעמק בית שאן.
עכשיו נערך הניסוי. מבחינת משקל הגוף בהיקפים, אז לעומת הפעם הקודמת שנתנו תה ירוק וויטמין E לאנשים שביצעו פעילות גופנית, פה אנחנו לא ראינו יתרון כללי במשקל, אנשים נשארו פחות או יותר באותו משקל, גם לאחר שתיית הפלסבו וגם לאחר שתיית התה ירוק. לעומת זה, מבחינת היקפי היריחיים, אנחנו ראינו ש-103.5 סנטימטר, שנשארו אותו דבר אחר שתיית הפלסבו, ראינו ירידה של סנטימטר, עמדה מובהקת של סנטימטר, בסך הכל ירידה של 0.7% בהיקף היריחיים שלהם. לא מצאנו אפקט להיקף המותניים. מה? קטן מ-0.05. בדקנו גם את סוכר בדם שלהם בצום ואת השומנים בדם, לא מצאנו שום אפקט על הגלוקוז, אינסולין, LDL קולסטרול וטריגליצרידים. לעומת זאת, כאשר בחנו את הריכוז של ה-HDL בדם שלהם, ראינו איזושהי ירידה לא סגניפיקנטית בעקבות שתיית התה, שהיא לוותה בעלייה סגניפיקנטית של 10% בריכוז ה-HDL שלהם. ושוב, השינוי היחיד שהם עשו זה שתו את המשקה שלנו, הם הונחו לא לעשות שינויים תזונתיים ולא לשנות את הרגלי הפעילות הגופנית שלהם, ואת זה גם בדקנו בשאלונים שהם לא עשו את זה. לא רצנו במקביל, זה מחקר קרוסאובר, זאת אומרת, כל המשתתפים ששתו בהתחלה את הפלסבו, בהמשך שתו את התה ירוק, זה אותם אנשים. לא היה לנו פרלל. במחקר הקודם, אגב, הוא רץ במבנה של פרלל, אבל קודם במבנה של קרוסאובר בשבע שעה. כן, שאלה, כבר שתקופה ארוכה, 12 שבועות, יכול להיות אולי גם השפעה על הזמן בשנה, על העונה, דברים כאלה? יכול להיות. אתה קצת מקדים את המאוחר, אבל מחקרים אחרים כן, וגם המחקר שלנו הראה השפעה של תה ירוק בהקשר של משקל גוף. אנחנו עברנו מקיץ לחורף, ואנחנו מעריכים שהאפקט המינימלי של השינוי במשקל היה בגלל המעבר הבין-עונתי. צודק, זה היה במחקר אורך כזה. בדקנו כמה סמנים אוקסידטיביים בפלזמה, ברוק ובתאי הדם האדומים, ברובם לא מצאנו שום שינוי, ולא בפלזמה פרוקסידים, לא בטיברס בפלזמה, פלזמה פרוטין קרבוניל שמצאנו שהיה שינוי במחקר קודם, לא היה שינוי פה, סלייבה אורל פרוקסידה הזאת לא מצאנו שינוי, וגם לא בקטלז שבתאי הדם האדומים. לעומת זה שמצאנו שינויים בשני פרמטרים, ברוק בדקנו את הטוטל אנטי אוקסידנט קפסיטי, זאת אומרת יכולת נוגדת חמצון הכללית של הרוק, ראינו איזושהי עלייה לא מובהקת בעקבות שתיית הפלסבו, שלוותה בעלייה מובהקת של 41% בעקבות שתיית התה הירוק. במקביל לזה, שבדקנו תאי הדם האדומים, הוספנו לתאי הדם האדומים, עשינו ניסוי של אמוליזה אוקסידטיבית. כלומר, הוספנו חומר מחמצן ובדקנו מה הייתה מידת האמוליזה של התאים האדומים. חומר המחמצן במקרה הזה היה AAPA. לא היה שום שינוי בתקופת הפלסבו, ולעומת זה, כאשר הנבדקים שתו תה ירוק, מצאנו ירידה מובהקת במידת ההמוליזה, ירידה של 10%. אז אמרתי לכם קודם שלא מצאנו הבדל במשקל ולא מצאנו הבדל בריכוז הגלוקוז של המשתתפים בעקבות שתיית התה. אבל כאשר בחנו רק את הקבוצה שעשתה פחות פעילות גופנית, האנשים בעצם היותר סדנטריים, מצאנו שהיה אפקט מובהק ברמת ריכוז הגלוקוז בדם, וגם אפקט מובהק, אם כי קטן, במשקל גופה, ירידה במשקל גופה. רצינו לבדוק גם פרמטרים אינפלמטוריים, בהתאם לספרות, שמחקרים שנערכו בעיקר במזרח מצאו אפקט אנטי-אינפלמטורי, אבל אנחנו במינון שלנו, בתנאים שלנו, עם האוכלוסייה שלנו, לא מצאנו שום מגמה כזאת, לא ב-CRP ובסרום אמילואיד אלפא שבדקנו בדם, ולא בפרמטרים שבדקנו ברוק, MMP8 ואינטרלוקין 1 בטא. אז אם לסכם את ההרצאה הקצרה, 4 כוסות תה ירוק ביום שנשתו למשך 12 שבועות היו בעלות השפעה על ירידה בהיקף היריחיים, עלייה משמעותית מבחינה קלינית בריכוז ה-HDL בדם,
עלייה ביכולת נוגדת החמצון ברוק, ועלייה ביכולת ההתנגדות של תאי דם אדומים לחומר מחמצן. ובקרב האנשים הפחות פעילים גופנית, אנחנו מצאנו גם ירידה במשקל וירידה בריכוז הסוכר בדם. לא נמצא אפקט אנטי-אינפלמטורי. אז כמו שאמרתי, המחקר נעשה בקיבוץ בית השיטה. אני רוצה להודות לדוקטור טלי מיטקי, רופאת הקיבוץ, ולצוות המרפאה שעזרו בביצוע המחקר. של פוליפנולים במברנה, ובכלל, הגנה אנטי-אוקסידטיבית של פוליפנולים של תה ירוק נותנים. יש שם חומרים מאוד מבחינה אנטי-אוקסידטיבית מצוינים, EDCG וכו'. מה שאנחנו חושבים זה שכדויות הדם האדומות, בגלל טרנובר היחסית גבוה, המברנות שלהם כנראה מוגנות על ידי אותם אנטי-אוקסידנטים שמגיעים לתה ירוק. זה בעצם האינטרפטציה להם קשה יותר הניסיון לחמצן אותם הראה יש פחות חמצון בעקבות שתיית תה ירוק. זה היה פשוט אחד ההסברים. אבל בגדול, תה ירוק עוזר. דבר טוב. אני אצל כולם תה ירוק. גם שאלה טובה. איך נסביר את האפקט של הפלסיבו? האפקט של הפלסיבו? אז שוב פעם, היו פה 12 שבועות שחלפו, והם יכולים לגרום לשינויים פשוט שהיו במשתתפים. סך הכל, כמות המשתתפים היא לא כל כך גדולה, 30 אנשים יכולים להיות מותנים לאפקטים אישיים. עוד דבר, אמנם הם לא עשו אף שינוי מלבד להתערבות שלנו, אבל האנשים בכל זאת הומחו לשתות 4 כוסות נוזלים כלשהם, גם בתקופת הפלסבו. חלק מהאנשים דיווחו באופן אינדיבידואלי שבגלל שהם שותים כל כך הרבה מים, הם שותים פחות קפה והם שותים פחות, טיפה משנים את ההרגלים שלהם בגלל עצם שתיית הנוזלים. יכול להיות שיש לזה גם איזשהו אפקט. השאלה נשמע קצת מצחיק, אבל הם כולם, בוגד השיטה, כולם באותו כוח? זה אוכלוסייה סבורה. לא, הם מוכרים עדיין בחדר אוכל או לא? שאלה רצינית, האם נחשפו לאותו... שאלה טובה. התשובה היא לא. חלקם אוכלים בחדר אוכל וחלקם לא. הדבר היחיד שיכולנו לבקר אחריו זה שהם לא עשו שינוי מתחילת המחקר ועד לסופו מבחינת הרגלים. הם לא פתאום התחילו או פתאום הפסיקו לאכול בחדר אוכל. אף אחד מהם לא היה כל מיני שאלה אחרי. מה זה? זה לא רע לאכול בחדר אוכל. אוכל טוב. למה דווקא 4 כוסות תיירות? כמה סיבות? במחקר הקודם נתנו 3 כוסות. הרבה מחקרים בעולם מקובל לתת 4 כוסות ביום. מחקרים אחרים הראו ש4 כוסות ביום זה מינון אפקטיבי בשביל לראות אפקט. הייתי מעדיף לתת להם 10 כוסות ביום, אבל אף אחד לא ישותה את זה. אז מבחינת מגבלת הקומפליינס שלנו בחרנו ב4 כוסות. כמות הפוליפנולים שאנחנו מגיעים בשתיית 4 כוסות בחליטה של אגב 5 דקות של כל קופ, היא מספיקה בשביל אפקט קליני לפי הקודם. ואנחנו ביחד, נבנה מחקר כזה ואז אני אוכל להגיד לך. יש הבדל, אז עשינו בדיקת טוטל פנול, שזה אינדיקטיבי לטוטל פוליפנול בתא הירוק, וראינו שאם אנחנו חולטים את הטיון במשך דקה בתא, אנחנו מקבלים כמות מסוימת של פוליפנולים, וזה עולה בצורה ליניארית עד שאנחנו מגיעים לחמש דקות. אחרי 5 דקות אנחנו מקבלים עלייה מאוד מינימלית בפריקוס. זאת אומרת שחליטה במים רותחים של 5 דקות ממצה את רוב הפוליפנול. מבחינת הזמן חליטה למיצוי של הפוליפנולים השונים, אנחנו לא בדקנו. כן בדקנו את ההרכב של הפוליפנולים של תא ירוק של לבן ויסוצקי. הם לא יודעים שאנחנו יודעים בדיוק מה יש להם ירוק. אנחנו יודעים היום בדיוק כמה ECCG, ESCG, כל הפוליפנולים.
טכניון, אומרים שבעיקרון תאי הרוק לא כדאי לחלוט במעל 50 מעלות צלסיוס. זה משנה? לא מבחינת הפוליפנולים, המיצוי שלהם יהיה רק יותר טוב וזה לא יערוק אותם. אני לא מכיר את האמירה. תודה רבה. סיבה נפנתי.